הצדיקים ליבם ברשותם, פירושו טבעם, והם יכולים לשנות את הטבע שלהם. וזה נקרא ברשותם, הם שולטים על הטבע. לא כמו האנשים שחושבים שהטבע שלהם נוטה לרע ואין ברירה. מה אני אעשה? ככה זה הטבע שלי, מה אתה רוצה ממני? זה האופי שלי, אני השם, ההורים שלי הולידו אותי ככה, מה אתה רוצה ממני? אני לא הייתי עצבני. זהו, הוא החליט שזהו, ואין מה לשנות ואין כלום. זה שטויות והבלים, זה העבודה שהאדם בא לעולם. האדם בא לעולם בשביל לתקן את מידותיו. זה עיקר העיקרים. אומר הגאון מבילנה, שאם אדם לא מתקן את מידותיו, למה לא חיים בכלל? למה לא בכלל חיים? אז אתה לא מבין בכלל מה אתה עושה פה. והם מתנצלים כמובן לחפות את מעשיהם הלא טובים. ובאמת זה לא כך, כי אדם מחויב לשבור את טבעו ולשנות אותו על ידי הרגלים טובים. כי דברי מסילת ישרים, פרק ב', ולא ילך במהלך הרגלו כעיוור באפלה. איך משנים טבע? על ידי הרגל. אתה קמצן. מה נעשה איתך? נתחיל להרגיל אותך לתת. אז אתה נותן כל יום קצת, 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 כל יום, כל יום, כל יום, כל יום, כל יום, כל יום, בהרגל נהיה שאתה כבר נותן, זה הופך להיות בסוף טבע. הרגל הופך להיות טבע. בטבע הופך להיות שלטון. שאתה כבר שולט. זהו. אבל זה הכל בהרגלים.